אני לא רוצה להיות חצי ישראלי וחצי ערבי, אלא אזרח ישראלי מלא וערבי מלא. אני הולך לנוער, מחנה לנוער שוחר מדע באוניברסיטה העברית, בכיתה י"א. אני הכי טוב במתמטיקה, בוחרים אותי זה, הולך, נעשה, ואני מתוודע פעם ראשונה למחשבים ב-73, ממש לומד מחשבים, ממש שפת פורטרן, עוד אף אחד אנשים לא ידעו עד. באוניברסיטה העברית עושים לנוער שוחר מדע יהודי מכל העולם, ועושים להם אז כבר ביקורים בארץ האבות, בגדה ברצועה, ותראי לעצמך, ערבי פלסטיני, באוטובוס ציוני הולך לבקר בחברון, ב-73, כולם עם כיפות, וזה לכותל. ואז אני רואה איך הם רואים את השטחים. ואני שומע הערות גזעניות על הערבים שם, ואני יושבת, אני ישראלי. והם נדהמו שיש ערבי. אבל אני החזקתי מעמד 8 ימים, 3 שבועות, ואחר כך אמרתי להם, אני רוצה ללכת הביתה, לא יכול. הם אוספים אותנו בחוץ לשמוע הרצאות על תשעה באב וכו', ואני אומר, אני לא רוצה לשמוע, ואז יש צעקות עם המדריכים, מורי מתמטיקה, למה אני מתבדל? אני מתבדל, לא הם, אני מתבדל. אני חייב לשמוע תשעה באב, ואם לא, אז אני מתבדל. אחד מסמלי הישראליות. ויומיים אחרי זה אני אומר להם, חבר'ה, חלס, אני נוסע הביתה, אבל אני חוזר עם כעס, אני לא יודע כמה כעס צברתי שם. ואז אני מרגיש שאין פה ישראליות. יש יהודים מפה ויהודים מפה ויהודים מפה, כולם זה האומה, וזה הקולקטיב, וזה תשעה באב, וזה ההתנחלויות. ואני אאוטסיידר, אני אהיה ישראלי היחיד שם. אז זה ברור היה שזה... לא, זה לא. אני חושב שזה דחף אותי עוד יותר בסיפור של חבר'ה, אנחנו, האוכלוסייה הערבית פה צריכה לראות מצבה, צריכה לראות עצמה. אחרת נתחיל לחגוג תשעה באב, או אי אפשר. אני ברחתי משם יום שבת בשביל לא להיות בחוויה הזאת, בהליכת רגל, מגבעת רם למזרח העיר, זה כמעט 7 קילומטר הליכת רגל, רק בשביל להיות לבד במזרח העיר. אני זוכר את ההליכה ועוד איך, אני ממשיך ברחביה, אני עובר את קינג ג'ורג', אני זוכר את זה טוב מאוד, זוכר את המקומות, זוכר את הכבישים, זוכר את הבתים. יום שבת העיר מתה, מערב העיר, ממש מת, אין בו כלום. ואני הולך ברגל עד רחוב סלאח א-דין. ואני יורד ברגל את כל הכביש של מה שנקרא סולטן סלימאן, כביש מנוטרדם בלמטה ומגיע לסלאח א-דין. ומבלה את כל היום שם וחוזר במונית. לאוניברסיטה. אבל אני הסתובבתי, אני זוכר הסתובבתי, קניתי עיתונים ערביים, כלומר, הרגשתי ככה קצת במקום ערבי, מצטער להגיד. הרגשתי קצת ככה, איפה? הרגשתי קצת אני, או אני לא יודע, רציתי ככה להיות מפויס קצת עם הסביבה. ואני ילד ערבי יחיד בין יהודים מכל העולם. חינוך ציוני בצורה הכי אינטנסיבית שיש, ואני ממש בין כיתה י"א לי"ב מתחיל להתוודעות לאומית שלי. בשבילנו המרחב הציבורי היהודי לא היה מרחב ציבורי. איפה היה? היו בתים. אצלנו היו בתים, לא היה שום דבר אחר. כבר הכביש הוא כבר לא שלך. שלא לדבר על קופת חולים, שלא לדבר על הביטוח הלאומי, שלא לדבר על נצרת עילית. ואיפה יש מקום ירוק עם ספסלים שאפשר לשבת בו, בנצרת עילית זה כבר יהודים. אין ערבים בחוק הישראלי. לכן גם אין אפליה. אין ערבים, אין אפליה. אין בחוק הישראלי, יש רק אזרחים שווי זכויות בחוק הישראלי. אין זכר לערבים. פעם ראשונה, המילה ערבי מופיעה בחוק. היא הפעם הראשונה שבה יש הודעה באפליה. מבלי שכוחה של בלד יגדל, היא משנה את התרבות הפוליטית. גם באסרטיביות, גם בתרבות האזרחית, גם בניסיון לשים את הרעיונות של השוויון וכו' בתוך מסגרת יותר נאורה, יותר אוניברסלית. וגם העניין של האסרטיביות במאבק נגד הכיבוש. אתה לא מרגיש שזה נושא שהשמאל הציוני צריך לטפל בו, ואילו אתה אין לך, אתה תטפל רק בענייני הכפרים שלך.
אין לך מה להגיד פוליטית, לא. חבר הכנסת עזמי בשארה קרא לערביי ישראל להחרים את הבחירות אם יאשר בית המשפט העליון את פסילתם של חברי הכנסת הערבים או את רשימותיהם. תגידו, מי מייצג פה את האזרחים בכנסת ישראל? יש אחד שמייצג את המרוקאים, ואחד שמייצג את הרוסים, ואחרים שמייצגים את הערבים וכו'. ויש מאבק סקטוריאלי מי מגיע לתהליך קבלת ההחלטות בשביל להשתתף בחלוקת העוגה הלאומית. שיהיה שם איפה שמתחלקים הכספים, ולכן גם אין מי שמייצג את האזרחים המרוקאים ואת האזרחים הרוסים ואת האזרחיות ואת האזרחים הערבים. אלא יש מייצג סקטורים במין פוליטיקה של זהות. מי מייצג את האזרח? שהוא לא בא לדרוש זכויות בתור שייך לסקטור מסוים, אלא בתור אזרח. ישנה הרגשה שהאוניברסיטה הזאת היא לא שלך. זאת אומרת, היא לא נבנתה בשבילך. אתה נמצא כאן כי עושים לך טובה. גם בכלל, זאת אומרת, הארץ הזאת לא קמה בשביל אזרחיה הערבים. מושג כמו מדינת כל אזרחיה היה נושא, והיה חשוב ושינה. מיקד מחדש, נסח מחדש, ארגן מחדש את המריבה במדינת ישראל, על מה היא בדיוק. על מה אנחנו רבים כשאנחנו הולכים לכנסת. בצד הזרם האסלאמי והזרם הקומוניסטי מתבלטת בל"ד כזרם הלאומני ביותר של ערביי ישראל. אבל המסר הרדיקלי ביותר הוא ביחסים בין המדינה לבין המיעוט הערבי. בל"ד שוללת את אופייה היהודי והציוני של ישראל. אין ריבונות ישראלית במדינת ישראל, יש ריבונות יהודית במדינת ישראל. האם אפשר לדרוש שוויון במדינה שהיא מגדירה את עצמה כמדינת היהודים ומגדירה את עצמה כמדינה יהודית בלי לאבד את הזהות הלאומית? האם יהיה אפשר לחזק ולגבש את מושג האזרחות במדינת ישראל היהודית אם לא תהיה אזרחות ערבית שווה? שישנה סתירה בין שוויון, בין דרישת השוויון לבין האופי הקיים של מדינת ישראל, ולדעתי הצלחנו להראות את המתח הזה. עכשיו, מה חשוב לי בכל המושג הזה? חשוב לי א', שזה מפתח את מושג האזרחות ומפריד בין אזרחות ללאומיות. כלומר, אפשר להחזיק בלאומיות הערבית ואפשר להחזיק באזרחות ישראלית, כאשר שניהם במקבילים עם מודעות למתח ביניהם. חשוב מאוד במאבק לפתח תרבות אזרחית משותפת, למרות כל השוני, למרות כל ההבדלים. לכן אנחנו גם הרבה דיברנו על שוני ואחדות, על שוויון תוך שוני, על שוויון בין שונים. האוכלוסייה הערבית מתחילה לקבל נישה גם בשולי העולם הערבי וגם בשולי הישראליות. אתה גם ערבי, כשזה נוגע לשירות בצבא וכו' וכו' וכו'. ואתה גם, בנוגע לזכויות, לא רוצה יותר מדי, אתה רוצה יותר זכויות, לא רוצה שוויון. אז זה בעצם לא בדיוק ישראלי. אבל אתה מצד שני לא ערבי, כלומר, אתה לא מזדהה עם מאוויי האומה הערבית לשחרור וכו'. וסולידריות פעילה ואקטיבית עם העם הפלסטיני גורמת לך לצאת מהישראליות. גם חיבוק וגם דחיקה לשוליים, אותו תהליך. זאת אומרת, אתה לא נכנס לתוך כור ההיתוך של הישראליות, אלא אתה ישראלי בגלל שהפסקת להיות משהו אחר, פלסטיני. לדעתי, התחיל ליצור תהליך של עיוות תרבותי טוטלי, של יצירת בני אדם, שהם ממש חצאים. חצי כך. זה לא ערבי מלא וישראלי מלא וידע השואף להיות מלא בעבריות ובערביות וכו', תוך קונפליקט ביניהם שהיה בטח יכול להיות מנוע אדיר להתפתחות תרבותית, אלא חצאי זהויות. כשיש צורך אני מופיע כערבי, כשיש צורך אני מופיע כישראלי, אף פעם זה לא בדיוק כך ואף פעם זה לא בדיוק כך. מה שאני מעוניין בו יותר זה למנוע היווצרותם של זהויות שהממסד מנסה לייצר, או נגיד הניסיון ליצור לאומיות דרוזית או לאומיות בדואית. רק כאשר הכוונה היא לשבור את אחדותה של החברה. ונגיד הניסיון לבנות את הערבי הישראלי, שאין לו היסטוריה. או הניסיון ליצור ערבי אותנטי,
נגיד שהוא בא בזמן החגים לנשיא המדינה, ואת רואה אותם כשבא נשיא מסוים מחו"ל, עומדים בנמל התעופה, כולם עם כפיות ואנשי דת. מה שנקרא מכובדים, זהות של מכובדים מול שאר החברה. יכול לשחק אותה פטריוט גדול ברחוב הפלסטיני, וישראלי גדול בתוך ישראל. אדם של טוק שואוז, שמביאים אותו כערבי על הטוק שואוז. אני יודע, יש אחד תמיד שמבדר את כולם וצוחק, ויש אחד שיוצא עם ההומוסקסואלית כזהות בתוך הישיבה, ויש אישה, ויש אישה שמרנית, ואישה מוכה, ואישה חופשית. יש תווים כאלה שהם צריכים להציגם בטוק שואוז. ויש מאחורי זה קפיטל שעושה כסף, ויש מאחורי זה טלוויזיה, ויש. פה אתה רק האורח, אתה לא חלק מכל שאר התהליכים, אתה רק האורח, בתוך זה. אין לך אוניברסיטה, אתה לא יכול גם לעשות אוניברסיטה. אתה כל הזמן נאבק להיות סגן ויושב ראש מחלקה באיזושהי בית. אם אתה מצליח, זה תמיד החלום הגדול שלך, להיות סגן ויושב ראש של מחלקה. כי יש ראש מחלקה זה ממש, אתה לא תהיה. הריצה לראשות הממשלה עשתה משהו לדעתי. אני קראתי לזה אז שיעור אזרחות בלשון תקשורתית, בואי נגיד. מה שהפליא אז ההסתגלות לזה. עזמי בשארה הציעו לו מכבר הבטחה מן השב"כ עקב מועמדותו לראשות הממשלה. הוא פסל את האפשרות לאלתר. מקורביו אומרים לנו, תארו לכם את עזמי בשארה מסתובב בכפרים הערביים עם מאבטחים חמושים מהשב"כ. אם עזמי בשארה עובד רק עם ערבים, אז הוא לאומן. בשביל שיהיה אוניברסלי הוא חייב לעבוד עם יהודים. אי אפשר לעבוד רק עם ערבים ולהיות אוניברסלי, כמו שיהודי עובד רק עם יהודים והוא אוניברסלי. אני צריך לתת הוכחה אקסטרנל, אני צריך להחצין את זה. צריך לא רק להיות במסר, אלא גם באופי, גם בשפה. צריך להגיד את זה בעברית, וצריך להגיד את זה עם יהודים. אי אפשר, בעולם שכולו ערבים, לדבר בערבית מסר אוניברסלי. פשוט זה חייב להיות לאומני. הם לא שואלים את עצמם למה לא יודעים ערבית, למה הם לא יודעים ערבית. אני חושב שגם הוא לא אוהב שיקראו לו מושל פלסטיני. אני חושב, הוא רוצה להיות ערבי, הספרות היא ערבית, השוק הוא ערבי, קוראיו, אוהביו, זה ערבים. ממרוקו גם קוראים, כפי שאנחנו קראנו את אל-מותנבי ואת השירה הערבית. יש היסטוריה גם לשירה, הרי בסדר, יכול להיות שהוא פלסטיני, אבל במי הוא מושפע למשל? הוא ימצא שהוא מושפע במשרים שהוא לא יודע איפה הם נולדו, פשוט מלפני 200 שנה בעולם הערבי, שלא היו גבולות. הקונטקסט הפלסטיני, יש בו ממד מאוד חשוב, שהוא גורלי בשבילנו, ולכן אנחנו בשלב הזה פטריוטים פלסטינים, בוא נגיד כולנו, במאבק נגד הכיבוש, ולמען השחרור וכו'. אבל התרבות הערבית לא נולדה ב-67, גם לא ב-48, וגם היא לא נולדה עם הבלדות הזאת הפלסטינית בתחילת המאה ה-20. היא הרבה יותר, עם בת מאות שנים. בנצרת נולדתי, כן. כן, לא, בנצרת, כן, נולדתי בנצרת. אבא שלי במקור מתרשיחא, אבל אתה יודע, זה כבר מעלות תרשיחא. עכשיו, הפחד של הכפר, הנייטמר של הכפר, הסיוט של הכפר זה כפר הבתים של אב ג' שעוד לא. את יודעת, הבתים האחרונים של שלב ב' הנה נוגעים בכפר. ממש את לא יכולה כבר לראות. מעלות תרשיחא, זה היה כפר אחד שקראו לו תרשיחא, את יודעת, והוא היה הרבה יותר גדול משהוא עכשיו, אחרי 50 שנה. כלומר, אפשר להגיד ש30-40 אלף מתושביו גרים פה כבר, צפונה, בלבנון. הם פליטים, ומה שנותר בכפר זה 4,000 איש. אני חושב שתושבי הכפר עכשיו במספר, לבנון וסוריה ביחד זה יותר מ40,000. ואני נפגשתי איתם, כלומר, במסעות שלי הרבה. על כל פנים, תרשיחא, מעלות זה הוקם עליו, על אדמותיו, ועוד כמה יישובים יהודים הוקמו על אדמות תרשיחא. אני רואה כאן קיבוץ כברי למשל, בדרך הנהריה, כאן היו אדמות המשפחה שלנו, איפה שקיבוץ כברי היום.
אנשים הלכו ברגל מהכפר של אבא שלי ללבנון. באה ישראל שמה גבול. אבל אנשים הלכו ברגל. אנשים הלכו ממש ככה מכפר לכפר ברגל עד 48. חבר הכנסת עזמי בשארה נחקר היום שעתיים באזהרה במחלקת ההונאה של משטרת ירושלים. הוא נחקר בחשד שארגן נסיעות של אזרחים ישראלים לסוריה בלא היתר של שר הפנים. מה זאת אומרת מה אני עושה שם? זה פשוט, השאלה שצריכה להיות איך קרה שההמשכיות ההיסטורית נחתכה בצורה ברוטלית כזאת, שנראה אחר כך נורמלי לשאול אותי מה אני עושה שם. זו השאלה שצריכה לשאל. אנחנו תמיד חיפשנו את הדרך להמשכיות עם העולם הערבי, כאשר ההמשכיות הייתה ממש לא נורמלית דרך הרדיו, בדרך הפרופגנדה, בעצם הטרנזיסטור, תקופה, בדרך הנאומים של נאצר ודרך השירים של אם כלתום בכל קשר. הספייס נחתך, החלל נחתך לגבולות פוליטיים, שאנחנו התחלנו להיות באחד משני המצטרד של אויב, של יריבים, של אויבים. כאשר משפחות שלנו שם, משפחות ממש, כאילו לא משפחות imagined communities, אלא משפחות אחים ואחיות, בני דוד, סורים ולבנונים ואזרחים במדינת ישראל בגליל, בני דוד באותן משפחות. איך אתה יוצר לפה עם אחר? איך? שלא מבין. עכשיו, האם אתה יכול לדמיין כל קבוצת אנשים כקהילה? לא. אתה לא יכול לדמיין כל קבוצת אנשים כקהילה. זה בדיוק האלמנט האובייקטיבי. זאת אומרת, לא הכל הוא תוצר הדמיון. אנשים, את יודעת, כל הזמן הגביהו את האנטנות מעל הבית. את זוכרת האנטנות והאנטנות גבוהות 20 מטר, 30 מטר בשביל לתפוס את מצרים, או בשביל לתפוס את סוריה. היה מצחיק המראה של כמה גבוהה האנטנה בשביל לתפוס. רצו להגיע למרחב הערבי, כי זה היה סגור, והם רצו את ההמשכיות הזאת, את הקשר הזה. אבא שלי נפטר, אבל החברים שלו מילדות, שלחתי אותם לראות את אחיהם. מאז ספטמבר 2000 ועד היום ביקרו כמעט 1,000 אזרחים ישראלים בסוריה. ערבים ישראלים ודרוזים נסעו לבקר שם קרובי משפחה שלא ראו עשרות שנים. את הביקורים יזם וארגן חבר הכנסת עזמי בשארה. הנה היום בבית משפט השלום בנצרת מאשימה אותו מדינת ישראל, אותו ואת שני עוזריו הפרלמנטריים, בסיוע ליציאה שלו כדין למדינת אויב, ובכך שהוא עצמו יצא לסוריה. בני 70, בני 65 במעלה הולכים לבטר את אז זה פגיעה, אפשר למות בצחוק. הרי היה מצחיק אם היו אנשים מתכוונים, הרי בסבר פנים רצוניות אומרים שזה פגיעה בביטחון המדינה, וביקור בארץ אויב. זה היה מאוד מצחיק אם הייתי מאמין להם, אבל אני לא מאמין להם. אחרי 53 שנים של היפרדות, הרי מדינת ישראל לא מאפשרת זכות שיבה לפליטים. והיא רוצה למנוע מאנשים לבקר אותם במחנות הפליטים. אז בעצם הייתי פה צלב אדום כמעט, ממש כמו צלב אדום. אז הנה, מעמידים את הצלב האדום לבית משפט. מצוין. ואגב, עד שהגענו לכך, לקח זמן, זה לבנות אמון הדדי. את יודעת מה זה לארגן לאנשים שהם אזרחים במדינת ישראל, לבקר במחנות הפליטים בסוריה בלי שמישהו יבדוק אותם, בלי דרכון, לפני שיהיו יחסים בין ישראל. זה לקח שנתיים לשכנע אותם, לקח שנתיים לשכנע את הסורים. וגם היותי שם חשובה, כי אני מישהו מתוך האדמה הכבושה, מתוך מה שקוראים לו פלסטין של 48. אבל הם יודעים שאני חבר כנסת, יודעים מי אני, ויודעים שזה שינוי, שסוריה מזמינה חבר כנסת שפעם זה היה בכלל לא לגיטימי. והערבי שהוא אזרח מדינת ישראל. יש לזה לגיטימיות, לא רק לגיטימיות, אלא לגיטימיות ברמה שלא הייתה ולא חזרה על עצמה. לא יודע אם היא תחזור על עצמה, של מנהיגי העולם הערבי. מי מוזמן לשם לדבר? מנהיגים. חבר הכנסת עזמי בשארה מרוצה.
משפטו שנפתח הבוקר בבית משפט השלום בנצרת הפך למפגן תמיכה אדיר. מאות קיבלו אותו כאן בהתלהבות, מניפים את דגלי סוריה והרשות הפלסטינית לרגלי היכל הצדק הישראלי. אחרי שבשארה אמר את הדברים הבאים בכינוס שנערך בסוריה לפני כשנה. إسرائيلية تحاول أن تضيق هذا الحيز لتطرح خياراً إما قبول الشروط الإسرائيلية أو الحرب الشاملة، ولا يمكن الاستمرار في الخيار الثالث خيار المقاومة إلا بتوسيع هذا الحيز من جديد ليستطيع الناس أن يناضلوا ويقاوموا. הישראלים לא תופסים, אם אתה לא מתווך מטעמם, הם לא תופסים. עכשיו אני לא מתווך. אני לא מוכן להיות בשליחות הממסד הישראלי לאף מקום. הם לא בוטחים בי ואני לא בוטח בהם. אנחנו בשני הצדדי המתרס בנושא הכיבוש ומיליון נושאים אחרים. סוריה פעם ראתה את הכניסה לכנסת כבגידה. הם לא ראו את זה, פספסו את זה לגמרי, מכיוון שהם או בחוסר אכפתיות, מה סוריה חושבת עליהם, או בגלל באמת שהם לא יכולים לראות תהליכים אובייקטיביים כאלה. כן? אני דיברתי כשאני יודע שכל מצלמות העולם מצלמים, זה לא שאני הופתע, לא שאני עשיתי משהו בהחבא או בסתר. גם דיברתי דברים שאני אומר אותם בכנסת. סוריה היא אויבתה של מדינת ישראל, היא לא אויב אישי שלי, סוריה. קשה, אני לא יכול להתייחס לסוריה כאל אויב שלי. מה שאני אתאמץ. חסן נסראללה, אפשר להתווכח אותו על כל מיני דברים, אבל אני אומר לכם שהלב שלי, ויש דבר כזה אצל אינטלקטואלים לב, היה איתם במלחמה בכם, לא איתכם. גם בגלל דאגה לאוכלוסייה הלבנונית. ואומנם חסן נסראללה ישב מולי, אז אולי בגלל שהוא ישב, אבל בעיקר בגלל האינתיפאדה. שאני אמרתי, דיברתי על דרך ההתנגדות, כי היא המוצא היחיד במקרה הפלסטיני, בתקופה העכשווית, מכיוון שיש ממשלה בישראל שרוצה לחפות אחת משתי אלטרנטיבות, או מלחמה, כמעט מלחמה, או תכתיב מדיני ישראלי. ולדעתי, בשביל לא לקבל לא את זה ולא את זה, צריך להרחיב את השוליים שבהם אפשר להתנגד. ומה זה התנגדות? התנגדות זה אם את מכריחה את היריב לא להשתמש בכליו הצבאיים ולא לעשות מלחמה. ובאותו הזמן את לא מקבלת את תכתיבם המדיניים, אז התנגדות היא בדיוק בין המלחמה לבין השלום. או בין המלחמה לבין ההסכם המדיני הכפוי. ולכן אמרתי, צריך להרחיב את השוליים של ההתנגדות הפלסטינית, צריך שהעולם הערבי יתמוך באינתיפאדה. כמו שאמרתי. נכון, אנחנו אזרחים וכו' וכו', אבל אני מתחיל להסתכל על אזרחות שאנחנו לא דנו במספיק, שהיה פה איזה מין פאקג' דיל בינינו. שאנחנו איבדנו את המולדת, קיבלנו אזרחות ישראלית במקומה, זה לא אזרחות ציונית. זה מין indigenous people, natives, שקיבלו אזרחות, וזה אומר שהם לא צריכים לעשות כך וכך וכך, זה לא אומר איך הם צריכים להרגיש, אם הם צריכים לאהוב את מכבי בתל אביב או לא. או לדאוג רק לחיילי הטובים בבנינו בזמן שהם בלבנון, כאשר הלב שלי, תרבותית, פוליטית, היסטורית, הוא עם הנכבש, מה לעשות? לא, הכיבוש הוא לא המדינה, הכיבוש הוא אויב המדינה, אדוני. אני רואה במדיניות הכיבוש, אדוני, אויב של מדינת ישראל ושל העם בישראל. כשהעם הלבנוני משתחרר מהכיבוש הישראלי, בשבילי זה סיבה לשמוח. בשביל ישראלים זה מתפרש כשמחה בתבוסתה של ישראל. אז הדברים האלה כנראה טעונים ההסבר בינינו. וזה יצעד באזרחות המשותפת צעד קדימה, אני בטוח, אם הוא יטופל נכון. יש דבר שעוד לא סיכמנו בינינו, אנחנו היהודים והערבים במדינה הזאת. ולדעתי, זו נקודה שתעסיק אותנו בשנים הבאות. אני לא פטריוט ישראלי, וגם לא יכול להיות. ואומנם אני לא אושיט יד לפגיעה בישראל בביטחונה. למה? כי יש חוזה חברתי ביני לבינכם שנקרא אזרחות. ואני מקבל על עצמי, איך אומרים, עול תורה ומצוות, עול אזרחות. ברור, זו עסקה היסטורית. אז לא באתי אבל לכאן מתוקף חוק השבות הציוני. אני פוניתי, אני לא יודע אם אדוני זוכר את הנאומו המפורסם של בן גוריון,
בזמן קבלת חוק השבות, בנאום שלו, שאמר זה לא חוק כמו כל החוקים, זה חוק מעל לחוקים, זה לא חוק שהמדינה יצרה, זה חוק שיצרת המדינה, וכו' וכו'. וזה הרציונל של הקיום הציוני וכו'. זה האזרחות העיקרית, זה האזרחות המהותית. ואילו האזרחות שלנו זה אזרחות שניתנה. היא ניתנה לנו לא מתוקף המהות של המדינה וכו', ולא היעד שלה וכו', אלא האזרחות שניתנה. זה מין פשרה איתנו. אנחנו פלסטינים פה, אני רוצה שאדוני יבן שגם פשרה מצידנו, שקיבלנו את האזרחות הזו. לא, אני במדינת כל אזרחיה, האמת, חושב שאזרחים צריכים לקבל ולהתנהג כמו אזרחים שווי זכויות, עם נטרול של הזהות שלהם, כאשר מדובר באזרחותם. אבל כאשר כקומיוניטי, כקהילה, יש להם את הזכות לנהל את ענייניהם התרבותיים כקהילה לאומית. אבל פרלמנט הוא הריבונות, הוא פרלמנט מרכזי לכולם. אני חושב שתרבות אזרחית זה משפט אחד לכל האזרחים. אני לא חושב שיש צורך בשתי מערכות משפט. אני חושב שהחוקים הערכיים הנוגעים לחיי האדם וכו', עם כל הביקורת והמתח שיש לנו עליהם, הם צריכים להיות לפחות נגזרים של ערכים אוניברסליים. אני לא חושב שדין רצח בחברה הערבית צריך להיות שונה במהות מדין רצח בחברה היהודית. כולל הנושא הזה של נשים. אני לא חושב שמערכת משפט צריכה למסד מנטליות ולהגיד שאצל הערבים זה כך וכך ולכן צריך ערכים משפטיים אחרים, כי מנטליות זה משהו שמשתנה היסטורית ואפילו משתנה מעמדית בתוך אותה חברה. אני לא חושב שיש דבר כזה מנטליות ערבית ומנטליות יהודית. אני גם לא חושב שצריך להיות בית חולים ערבי. אני גם לא חושב שצריך להיות בית חולים יהודי. אני חושב שאדם עם אישיות, עם חוט שדרה, יש לו את האפשרות גם להקים בית חולים בנצרת או בסכנין, שיהודי הסביבה גם יבואו אליו. הדרך המעבר שאנחנו חייבים לעשות, זה ארגון האוכלוסייה הערבית כמיעוט לאומי. ארגון האוכלוסייה הערבית כמיעוט לאומי יחפש את הזהות הלאומית. למה לאומית? כי היא קשורה לשפה הערבית, ולא לדת, אלא לשפה. הזהות הלאומית לא יכולה להיווצר בתוך ישראל, היא נוצרה כבר, היא בעולם הערבי. אתה לא ממציא את הזהות הלאומית כמו שממציאים תוצר טכנולוגי. ואנחנו מקבלים את מעמד המיעוט בתוך הרוב. אז צריך להכיר במיעוט הלאומי הערבי כמיעוט שיקים מוסדות, אבל עם זיקה חזקה לפרלמנט המרכזי וייצוג בפרלמנט הזה דרך בחירות. אנחנו משתתפים בבחירות ואנחנו רוצים ייצוג יחסי בבחירות. כל הזמן מקטרים במדינה הזאת על כך שגוש דן יש הרבה יותר מדי יהודים דחוסים. את היהודים צריך לפזר, את הערבים רק צריך לקבץ. העובדה הזאת שתכננו לאוכלוסייה הערבית והיא לא תכננה לעצמה, היא לא השתתפה בתכנון. איפה אזורי תעשייה, האם מפקיעים או לא מפקיעים, איפה בונים, איפה לא בונים, האם צריך אוניברסיטה או לא, האם צריך אזורי תעשייה במקומות האלה או לא. אלה דברים שהאוכלוסייה הערבית לא הייתה שותפה להם בכלל, להפך, לא רק שלא הייתה שותפה להם, לא רק תכננו לה, אלא תכננו נגדה, כלומר, הסתכלו עליה כמכשול, בזמן שתכננו איך לייהד את הגליל, ראו שהרוב הוא מכשול, או ראו שהערבים בנגב זה מכשול, או שהסירו אותם כמכשול, או כעקפו אותם כמכשול. אז זה מצב שמחייב היסטורית כבר, שיהיה השתתפות ומין מצב אוטונומי לאוכלוסייה הערבית, שיתקן את העוול. ולכן אני אומר, אומה צריכה להיות אומת האזרחים. עם כל ההבדלים הלאומיים, נכון שלאומים מקימים מדינות, אבל אחרי שהמדינה קמה צריכה להקום אומת אזרחים, שאפילו מורכבת מלאומים ומדתות וכו'. אבל בסופו של דבר, המרכיב שיחזיר את מושג האומה, יחלן אותו, הוא לא יהיה מושג דתי, זה האזרחות. עכשיו, מה האתגר? למה אני שומר על שני המתחים האלה? האתגר הוא מתי הלאומיות הופכת מחדש לאומה. זאת אומרת, תזה, אנטיתזה ועוד פעם סינתזה. כלומר, אנחנו אנשים שרואים את התפקיד ההיסטורי המודרניסטי של הלאומיות, איך במקום שהלאומיות הופכת ללאומנות, היא עוד פעם מאמצת לעצמה את מושג האומה, העתיק ימין הזה, אבל נותנת לו ממד אחר,
אזרחי. המשותף בין הישראלים זה אזרחות ישראלית, אין דבר אחר משותף. ואז רוצים לבנות עליה שייכות לאומית, וזה לא עובד. והישראליות שלנו, שאנחנו חושבים עליה, היא משאלת לב. היא קיימת בצורה מאוד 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 קונפליקטואלית, מאוד מלאה סתירות. אבל אי אפשר להגיד שהיא קיימת באותה רמה של חוויה אנושית, חברתית, יומיומית, כפי שהיהדות קיימת וכפי שהערביות קיימת וכפי שהפלסטיניות קיימת, אני לא חושב. היא קיימת ברמה הממסדית, ללא שום ספק, קיימת מבחינת יחסי חילופין בין פרט ורשות, כדרכון, תעודת זהות, מס הכנסה, כן. אבל לא ברמה החווייתית היומיומית, ממשיך הזהויות ערבי, פלסטיני, יהודי, ממשיכות להיות יותר חזקות. ואת שמה לב בשנים האחרונות של זרימת אנשי שמאל החוצה מהישראליות להדגשת יהדותם. כולל אחרי רצח רבין, פתאום כל תל אביב קוראת תלמוד, אני לא מבין מה קרה לתל אביב. מה קורה? במקום, את יודעת, במקום להתעמת. לא, מדגישים את השבט. מתפייסים עם הרוצחים. לא, שמים קורבן אחד לעזאזל, צעיר אחד, מי שלחץ על הידק, כל השאר מתפייסים איתו, פותחים איתו דיאלוג, וזה לא מתעמתים. אם התנועה, נגיד, החילונית במדינת ישראל, הייתה באמת חילונית, ולא תנועה של מעמד בינוני שרוצה לחיות נוח יותר, בתנועה צרכנית בעצם, אלא באמת חילונית שרוצה באמת לחלן, לעשות ניטרליזציה של הדת מהחלטות מסוג מסוים של מדינת ישראל. אז באמת היינו מתחברים מיד. רק התנועה החילונית במדינת ישראל עוסקת בשני דברים, איך לחיות בשבת ומה לאכול, ודיני אישות. ששם באמת יש כמה יסודות שאנחנו יכולים להתחבר, אבל חוץ מזה אין רצון. הרי אם מישהו רוצה לחלל פה, הוא יגלה שיש לו עבודה 24 שעות ביום לכמה שנים. אין דבר שלא צריך לחלל. כל השפה הפוליטית היא דתית, משיחית. כל השפה. עכשיו, איפה הבעיה בישראל? שיש הבדל בין עם ישראל לבין העם בישראל. מי מדבר על העם בישראל? שזה ערבים ויהודים, מי מדבר על העם בישראל? אף אחד לא מדבר על העם בישראל. שזה כלל האזרחים. הייתי ילד קטן, אבל הקמתי אז את הארגון הערבי הראשון בארץ, שקראו לו הוועד הארצי של תלמידי תיכון ערבים. לא היה דבר כזה, לא היה ועד, לא היה משהו לאומי לערבים בישראל. ואני הייתי שנתיים יושב ראש שלו מאז כיתה י"א, ואין צעיר ערבי שלא הכיר את שמי אז. אבא שלי חשב שאני הלכתי לבית ספר, ואני הלכתי לכפרים לארגן תלמידים, נגד תוכניות הלימודית. פתאום משולש וגליל מתוודעים אחד לשני, הקשר הזה לא היה קיים. הקשר שאפשר לקרוא לו קשר של מיעוט לאומי, לא היה קיים. אני זוכר שהרעיון הגיע מהבית ספר עצמו, כלומר מההתעמתות, א' עם תנאי החינוך, מבחינת מבנים, קטסטרופה, והתוכניות. התוכניות הלימוד שהגיעו לנו את השכל. כשלימדו אותנו יחיד ורבים, היינו צריכים להגיד מורה יהודי, מורים יהודים, רועי ערבי, רועים ערבי. הכמות שלמדנו על הציונות מבחינת עם הנרטיב הציוני הכי מיינסטרים שיש, למדנו את ההיסטוריה של הארץ הזאת, לא ייתכן. לא היה זכר לקיומם של בני אדם פה לפני 48, לא היה זכר. יותר מדי, זה היה יותר מדי פרובוקטיבי, יותר מדי מנקר, יותר מדי מכחיש. אם מותר להשתמש במילה מכחיש את השואה, מכחיש את ההיסטוריה של מה שהיה פה. עכשיו, המודעות הפוליטית הראשונה שלי, אני יושב ראש ועד ארצי של תלמידי תיכון ערביים, ושתי הצעירות הראשונות נהרגות בירי של צה"ל בהפגנת בית ספר. ואני הוצאתי מודעת אבל לכל בתי הספר הערביים. הם יצאו מבית הספר, התמונות שלהם מדהימות, כי הם היו במדי בית הספר, אז עוד היו מדי בתי ספר בשטחים, סטריפס כאלה. והם נהרגו במדים, וזה הבחורות הראשונות שנהרגו בהפגנה בדרכם החוצה מבית הספר. אני חושב שאנשים, נפתח להם פתאום האופק.
אני חושב שלא היו צריכים לסלול כביש חדשה, פשוט רק הסירו את הגבול והיה אפשר להמשיך לנסוע לג'נין. בג'נין זה היה שוק. אנשים הגיעו אל הערבים, ערבים. זאת אומרת, ערבים שלא השתנו בכל תקופת ה-20 שנה. מה זה 48, 67, 19 שנה? אז השטחים היו הרבה יותר מפותחים מאשר האוכלוסייה הערבית בישראל. אחר כך משתנים כל הדברים כתוצאה מהכיבוש. ב-48 ישראל עוד הייתה פרויקט צנוע עד 67, ולא ברור עתידו, ולא ברור אם יצליח. 67 היא שחרצה את הדברים, והיא גם שדרה או שיגרה לחלל ההיסטוריה את הגורמים העיקריים שהשפיעו על ההיסטוריה של המזרח התיכון ושממשיכים להשפיע עד היום. אני גם חושב ש-67 היא שהפכה את ישראל לדבר בלתי הפיך, נגיד לפחות, אני יודע, בהיסטוריה המודרנית. עד 67 ישראל לא הייתה משכנעת לא ליהודים ולא למערב. ההרפתקה עוד לא ברורה. אני חושב שב-67 ארצות הברית השתכנעה, שזה לא הרפתקה, שזה משהו רציני. רואים על העובדות. מ-48 עד 67, כל מה שקיבלה ישראל מארצות הברית בכל התקופה, 19 שנה $1,000,000,000. ב-68 בלבד היא מקבלת $1,000,000,000. כמו כל התקופה שלפניה. ישראל ניצחה במיראז'ים, לא ב-F-15 ולא ב-F-16. הנשק כולו היה צרפתי. כל הקשר היה צרפתי. מ-67 זה מתחיל להיות אמריקאי. לדעתי גם יהדות העולם הפכה להיות ציונית רק אחרי 67. אני חושב שעד 67 היהודים בעולם עוד לא מאורגנים ועוד לא משכנע אותם הניסיון הישראלי. רוב היהודים עוד לא ציונים בעולם. 67, א' עושה את הקשר האמוציונלי של הסימפתיה עם מדינת ישראל, אצל יהדות העולם כאילו מיעוט וגטו, ואת יודעת מתקיפים מכל הצדדים, וניסו ליצור את האווירה הזאת של גטו מותקף. אין לי ספק. שמדינת ישראל בלי מלחמה מתנהגת באווירת מלחמה, זה אחד הכלים, אגב, העיקריים של המוביליזציה של דעת הקהל הישראלית לטובת מה שנקרא ממשלת האחדות והמדיניות, הכיבוש וכו', היא להחזיק את החברה הישראלית באווירת מלחמה גם כשאין מלחמה. ולא רק אווירת מלחמה, אלא אווירת מלחמת קיום. כאילו יש איום על קיומה של מדינת ישראל. על ידי האינתיפאדה הזאת, וזו האווירה שבמסגרתה אנחנו מנהלים את הנן דיאלוג הזה, ולא היה דיאלוג. האמת היא שהיה הנאום, היה הפירוש, הפרשנות הישראלית של הטקסט בקונטקסט המלחמתי, של איתנו נגדנו. תמיד ישראל זה שאמרה בעצם שיש תרבויות טרור. ב-11 בספטמבר היה אפשר לראות אותם כאילו קיבלו אישור בינלאומי. ומזה זה בא, שפתאום ארצות הברית מחלקת את העולם בין טרוריסטים לאלה שנאבקים נגד טרור. ארצות הברית לא חלקה את העולם ככה. ארצות הברית חיבלה אותה בין קומוניסטים ללא קומוניסטים. החלוקה הכי שיכולה להיות ממש הרת אסון לעולם. הם מתחילים לחלק את העולם כאילו העולם מחלק בין שניים. טרוריסטי, שזה כולל כל מי שמשתמש באלימות להשגת מטרתו, לבין אלה שנאבקים נגד טרוריסטים, וזה המערב, אם הוא משתמש באלימות ולא אלימות לא חשוב, אבל זה המערב. אני בכלל מושג טרור לא מוכן להשתמש בו בקונטקסט הפלסטיני-ישראלי, פשוט לא מוכן. למה? כי הוא חלק מקונטקסט של יחס כובש נכבש. וביחס בין כובש ונכבש, אין פה, אי אפשר להדביק תוויות של טרור. אלא אם רוצים להדביק אותם לכובש, זה סיפור אחר, כאשר הוא מדכא אוכלוסייה אזרחית מסיבות פוליטיות, שזה לשבור את הרצון הפוליטי של האזרחים. הכיבוש בטריוויה הוא טרור, כי יש בו הרבה אלימות, יומיומית, סמויה וגלויה, בשביל לשבור את רצונם של האזרחים להיפרדות ולזכות הגדרה עצמית. ויש התנגדות לכיבוש, והיא יכולה לגלוש עד כדי הריגת אזרחים, וזה לא הופך אותה לטרור, היא התנגדות לכיבוש. שהמאבק בין ישראלים ופלסטינים זה לא בין טובים לרעים,
אלא זה בין עניין צודק לעניין לא צודק. ושאנשים פה הם טובים ורעים, ואנשים פה הם טובים ורעים. רק הרשע הוא הכיבוש ולא בני האדם, וקורבנות הכיבוש הם לא אנשים טובים, הם קורבנות הכיבוש. עניינם הוא צודק, לא הם. זה הייתי צריך לחדד בצורה, בשביל שלא תפתח רומנטיקה על הפלסטינים מצד אחד, וגם מצד שני לא תהיה דמוניזציה. לפרקטיקה של רשע יש השפעה הרסנית על מי שעושה אותה, ויכולה להפוך אותו לרשע, לא תמיד, אבל גם יכולה להפוך אותו לבן אדם מרושע, לבן אדם רע מבחינה מוסרית. הציפייה שלכם מהפלסטינים להיות the good guys, גורמת לכם לאכזבות מכך שהם עושים כל מיני דברים שלא מוצאים. אבל מי אמר לכם שהם אנשים הטובים? הם בסך הכל אנשים תחת כיבוש ועושים כל מיני דברים נגד הכיבוש. הם לא אנשים טובים שעושים רק דברים טובים. תראי, אני מתנגד בפירוש. בלי שכל פעם אני יוצא גינוי אוטומטי, בגלל שאני צריך כל הזמן תעודת ההכשר הזאת מהטלוויזיה. ולכן לא חוזר באף מילה. אמרת, גינית, לא גינית, למה לא גינית, תגנה עכשיו, תגנה עכשיו, למה לא גינית, תגנה עכשיו, עכשיו, למה לא גינית, תגנה עכשיו. לא אמרת, גינית, לא גינית, למה? שזה פשוט הופך להיות גועל נפש. הפטרנליזם של העיתונאים הישראלים על הפוליטיקה הערבית, שהנה, לא אמרת, גינית, לא גינית, למה לא גינית, תגנה עכשיו. הקטע הזה שהוא מנציח את היחסים בינינו בצורה תמיד שיש חשוד ויש חושד ויש נחשד. כמעט ולא הייתה פעולת מחאה אחת בשנתיים האחרונות של האוכלוסייה הערבית בישראל, שלא הייתה עליה תגובה באש. אין לנו מרחב משלנו. אנחנו מדמים לעצמנו בזמני מחאה מרחב משלנו. אבל אנחנו מתעוררים מיד, אומרים שלא בדיוק, לא ככה. כי הוא לא עומד בפני עצמו. הוא עומד סמלית בפני עצמו. הוא לא וירטואלי, זה אמיתי, הוא מרחב פוליטי, אמיתי, מלא אמוציות, מלא דרישות בקשר למדינה, דרישות בקשר לזהות שלנו, ללא שום ספק. אבל הוא לא עומד בפני עצמו, כי אנשים חייבים יום אחרי לאכול, והם אוכלים תוך דיאלקטיקה יומיומית עם שוק העבודה היהודי, ועם הכלכלה היהודית, והם לא יבואו יהודים, והם לא נלך ליהודים, הם לא יהודים מבחינת יהודי ערבי, אלא יהודים מבחינת הרוב במדינת ישראל, שהרוב המזדהה עם המדינה נגדך. אז הרוב הזה לא יבוא יותר לקנות, ואתה לא תוכל ללכת אצלו לעבוד, והוא מתחיל בפעולות, הוא פותח בפעולות, מסוג ונדליסטי, כן? כמו ההתקפה על הבית שלי באותם ימים. עזמי בשארה, שהתגורר בנצרת עילית, הקדים לצאת מביתו, שהיה יעד למתפרעים יהודים. פתאום 300-400 איש בלילה, סוף תפילת יום כיפור, ומכריזים, בית הכנסת אנחנו הולכים להתקיף את ביתו של עזמי בשארה. ככה מכריזים, והם יוצאים להתקפה. או בטבריה שהתחילו להתנכל לכל ערבי, או בתל אביב, בכמה מקומות. ממש ככה, ונדליזם. אז אנחנו אמרנו, רגע, כי עכשיו הכל ילך בכיוון, אם אנחנו לא נעצור, זה הולך בכיוון ברור לא טוב. ואין אחריות במדינה, המדינה לא מגלה אחריות. הכנת האווירה לשימוש באלימות נגד האוכלוסייה הערבית הייתה תחת אפה של הממשלה הזאת. אווירת הלינץ' שגרמה אחר כך גם ללינץ', אמיתי, המוני, נגד האוכלוסייה הערבית. ואז אנחנו גם מגלים כמה שאנחנו חשופים. מתוך שפע האירועים בנצרת בחרה הוועדה לשמוע תחילה את נסרין אסילי, שהקעתה תועדה על ידי צלמי טלוויזיה. הרביצו לי בכל האמצעים שיש להם. לתת הוראה לא לירות. הוראה ברורה ומפורשת שלא משתמעת לשני פנים. אסור לירות. נקודה. אסור להשתמש בנשק חם. אתה יודע מה, אדוני? אסור אפילו בכדורי גומי. בתקופה מוקדמת, באוניברסיטה, ג'יפים של משמר הגבול משתעממים במזרח ירושלים ומעזריה, ובאים לחפש סטודנטים ערבים בקמפוס. היה מקרה אחד שראינו ככה מרחוק, ואז רצנו וזה, שקשרו אחד על קדמת הג'יפ, ונתנו לאחד לרוץ, סטודנט ערבי, ונהגו בג'יפ מאחוריו, והוא רץ את כל הירידה ובכה. אנחנו עזרנו לו להשתחרר והבאנו אותו למעונות, ועשינו מהומה גדולה. אדם מבוגר שמושפל בצורה הזאת, משפיע על כל חייו אחר כך, ועל בגרותו ועל זה. ואז התחלתי לחשוב על הממד בדיכוי שנקרא השפלה, חוץ מהדיכוי הפיזי.
איזה מין בני אדם מאושרים מהשפלת אחרים? ואגב, זה לא מפסיק להטריד אותי, גם על המחסומים, כי אני עובר מחסומים, את יודעת, אני עובר מחסומים מקצועי. אני עובר מחסומים יום-יום. כן. זה דבר שאני כל הזמן חושב עליו, בדברים הקטנים האלה, של ההשפלה היומיומית ושל אומנות ההשפלה, שאנשים מפתחים בצורות מסוימות, שהם כאילו עושים את עבודתם. המפה שלי מבולבלת. אני איש מהבחינה הזאת מאוד מבולבל במרחב. הכל הוא קווי תפר כמעט, הכל, כל החיים. אני בן של עם שעוד אין לו מדינה, אזרח במדינה שכל הזמן יש לה ספקות אם היא תתקיים, ולמדתי במדינה שחדלה להתקיים. שזה באמת, אני זוכר בגרמניה, איפה אני בדיוק, זו מדינה שלמדתי בה, היא לא קיימת יותר. וכל הזמן הגבול בין מזרח ברלין למערב ברלין חצה אותי לגמרי. ובאתי מאיפה? באתי מירושלים לשם, כי למדתי לפני זה באוניברסיטה העברית. ואיפה בירושלים? חייתי בין השמאל היהודי לבין הסטודנטים הערבים. בין האוכלוסייה הערבית במזרח העיר הכבושה, באוניברסיטת פירזט שאיתם פיתחנו יחסים סטודנטיאליים, לבין האוניברסיטה העברית במערב העיר. כל הכניסה והיציאה מהכנסת זה מין עולם חצוי אחד, ומעבר מחסומים כל יום היה, עד שעברתי בית, כל יום עברתי מחסומים. הבת שלי, שהיא בת 2, שהיא מדברת נפלא, פתאום מדברת מילה אחת, המילה הראשונה בעברית היא מדברת, שאני אשאל אותה איפה היית היום, היא אומרת לי הייתי במחסום, בעברית. הרי אין מילה בערבית, היא אמרה הייתי במחסום, דרכה חזרה מהגן, הייתה 3 שעות על המחסום, ולכן המילה העברית הראשונה שהיא מבטאת, היא לא יודעת שהיא עברית, היא יודעת שזה מחסום. אז זה המרחב שלנו, שבו אנחנו חיים, והוא מאוד מאוד, איך אומרים, מקוטע ושבור ורסיסי. וצריך כל הזמן לעשות סינתזה, צריך כל הזמן לחבר את הקטעים. גם מהילדים, גם מעצמך, כל הזמן צריך לעסוק בחיבור דברים, בחיבור שברים. אי אפשר לפתור את המצב הזה ללא פשרה היסטורית. במה אני מבדיל פשרה היסטורית מהסדר מדיני? פשרה היסטורית היא הסדר מדיני פלוס צדק. אין פשרה היסטורית בלי הסדר מדיני, אבל הסדר מדיני הוא לא פשרה היסטורית, הוא פחות מפשרה היסטורית. הסדר מדיני משקף את מאזן הכוחות. מי יכול לכפות על השני הסדר? כאשר פשרה היסטורית אומרת, זה לא יחזיק מעמד. יש עניינים יותר מאשר סכסוך כוח בינינו. אני מרגיש שהארץ הזאת היא דו-לאומית, היא של שני העמים. כבר של שני העמים, בואי נגיד. אני לא מסכים לשום זכות היסטורית של מישהו פה, אבל אני חושב שהיא כבר של שני העמים, כי ישנם אנשים שהם כבר ילידי הארץ כמוני. מהעם השכן, מהעם הישראלי. ולכן אני מאמין בפשרה היסטורית שתכלול פיוס. שתכלול גם את הכרה באי הצדק ההיסטורי שנעשה לעם הפלסטיני. תורת המוסר שלי התחדדה במאבקים נגד רשע, נגד הרע. והיא התחדדה תוך כדי מאבק והמשגה. חייבים להבדיל בין טוב ורע מצד אחד, ובין נכון ללא נכון מצד שני. ואם אנחנו לא עושים את ההבדלה הזאת, אנחנו נמצא תמיד הצדקות של רשע. והצדקות ברמה האידיאולוגית של רשע. הערבוב בין טוב, רע, נכון ולא נכון יוצר אידיאולוגיה. זה מה שיוצר אידיאולוגיה. מה שיוצר אידיאולוגיה זה תיאוריות קוואזי מדעיות שהן גם טובות, שהן גם, את יודעת, ושהאחר לא רק שהוא לא צודק, אלא הוא רע, והוא ערבוב בין לא צודק ורע ורשע. זה האידיאולוגיה המנוגדת. ואני חושב שחשיבה מוסרית נכונה, שאנחנו חייבים אותה, גם אם אנחנו משתייכים לאידיאולוגיה, היא ברגע שאנחנו יכולים להתנתק ולהגיד, אבל אני לא יכול לשתוק על זה. אבל זה לא צודק. אבל אסור לעשות דבר כזה. זה קאנט עשה, לא שום ספק. הוא נתן לנו מושגים. אפשרות לחשיבה מושגית, לחשוב מושגית על מוסר. הצעדים קדימה מקאנט שעשה הגל ואחר כך מרקס הם צעדים בעצם אחורה. דווקא בנושא הזה. ושההפרדה החדה שהוא עשה
בין הכרעה מוסרית והכרעה אסתטית והכרעה מדעית, ללא שום ספק יש בהם יסוד חשוב בהגות האנושית, לא שאפשר להפריד ביניהם במעשה, אלא חשוב ברמה המושגית להפריד ביניהם. בשביל שנוכל לעשות שפיטה מוסרית, להבדיל מהאדון קאנט, אני חושב שדווקא ההכרעה המוסרית היא מאוד אפריורי. המבנה המוסרי, החוש לעוול או לא עוול, קיים אצלנו, במבנה האמוציונלי והתודעתי שלנו, אבל הוא קיים בצורה מאוד שכיחה אצל רוב האנשים, ואפשר לדבר אליו, אפשר לעורר אותו בחינוך ובניסיון ובשוק ובהלם ובכל מיני דברים. אפשר לעורר אותו, אבל לא שום ספק, אנחנו לא יכולים אגב לפעול פוליטית, בלי שנניח שבני אדם הם, איך אומרים, פתוחים לחשיבה מוסרית. אם אנחנו לא מניחים הנחה כזאת, קשה לפעול פוליטית, את יודעת.